נאמר פה לא מעט על החשיבות של שאנחנו נותנים לקורסים בכלכלה. אני רוצה לתת לכם פה כמה מטעמים על החשיבות של התחום הזה, של התחום הכלכלי, ועל הקשר בין כלכלה למדיניות. ולשם כך אני רוצה דווקא להתחיל מכמה דוגמאות לא מצלנו, מחוץ לארץ, ולהראות לכם עד כמה קשה להשפיע על מדיניות כלכלית או על המגמות הכלכליות של מדינה. זה לא כך פשוט. אפשר להשפיע לרעה ואז יורדים למיתון, אפשר להשפיע לטובה ועולים לגאות. לשנות תוואי זה סיפור, ואנחנו עשינו את זה. אני רוצה להראות לכם דוגמה של שש המדינות שהקימו את השוק המשותף, להתחיל איתם ואחר כך נגיע אלינו. קודם כל, בלגיה. כשאנחנו מדברים על רמת חיים במדינה, אנחנו בדרך כלל מדברים על התוצר לנפש. לוקחים את העוגה השלמה, כל מה שאנחנו מייצרים במדינה, מחלקים במספר האנשים, זה בעצם הנתח שיש לכל אחד מאיתנו. באיזה קצב זה גדל על פני זמן? זה קצב הצמיחה. אוקיי? במסלול הצמיחה של בלגיה, מ-1870, אנחנו נותנים פה מרווח זמן מאוד גדול, אתם יכולים לראות פה מסלול צמיחה מאוד מאוד אחיד, אפשר לראות תנודות סביב המגמה, מאוד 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 קשה להניע מדינה מהמסלול שלה. מאוד מאוד קשה. עכשיו, דבר כמו מלחמה, ובמקרה הזה אתם יכולים לראות איזו מלחמה, מלחמת העולם הראשונה, זה בהחלט משהו שמקפיץ מדינה, ובמקרה הזה מוריד מדינה. אבל אם לא משנים את סדר העדיפויות הלאומי בתוך המדינה, אפילו אם מלחמה בסדר גודל כזה, חוזרים למגמה. אפשר לראות את זה בעיניים, כל אין צורך במבחנים סטטיסטיים מסובכים. עכשיו, מה שקרה באירופה זה שהיו שני ניסויים טבעיים. מלחמת העולם הראשונה, שאחריה באמת לא נעשה משהו יוצא דופן מבחינת סדר עדיפויות, ומלחמת העולם השנייה, שאחריה, שאני מניח שידוע לרובכם, באה תוכנית מרשל, לעזור לאירופאים לשקם את עצמם. אבל התוכנית הזו באה עם מגבלות. מי שרוצה לקבל את הכסף חייב לשנות סדרי עולם בעצם. הוא חייב להיפתח, הוא חייב לעשות את כל מה שהוא צריך לעשות כדי להתחרות עם המדינות האחרות. וכפי שאתם רואים, גם מלחמת העולם השנייה הייתה ירידה מאוד משמעותית בתוצר לנפש, ברמת החיים בבלגיה. אילו הבלגים היו ממשיכים לאורך אותו מסלול צמיחה, זה היה נראה כך. ואנחנו מדברים פה על תקופות של עשרות שנים, ככה שאפשר לראות את זה די בבירור. מה קרה בפועל בבלגיה אחרי ששינו את סדרי העדיפויות? עולם אחר לגמרי. רמת החיים היום היא פשוט בליגה אחרת, מקום אחר שהם לא יכלו לתאר לעצמם לפני כן. לא רק שרמת החיים הרבה יותר גבוהה, גם המסלול הרבה יותר תלול. המסלול משקף את קצב הצמיחה. אוקיי? עוברת שנה, רמת החיים עולה. ככל שהיא עולה יותר, קצב הצמיחה גבוה יותר, המסלול תלול יותר. זה מסלול מאוד תלול. קצב הצמיחה השתנתה, ככה שגם רמת החיים יותר גבוהה וגם היא צומחת בקצב מהיר יותר. אז זו בלגיה. מדינה נוספת, צרפת. גם כאן מסלול מאוד מאוד יציב. הנפילה במלחמת העולם הראשונה, לא שינו סדר עדיפויות במדינה, חזרו למסלול. ככה היה נראה המסלול אילולא היו ממשיכים אחרי מלחמת העולם השנייה, במסלול הקודם. בפועל, גם בצרפת, העניינים נראים אחרת לגמרי. עכשיו, אפשר לעבור מדינה-מדינה, לא נעשה את זה כאן, אלא נראה כבר את כל שאר המדינות. אני מדבר על הגרעין שהקים את מה שהיה אז, השוק המשותף, שעם השנים הפך להיות האיחוד האירופי. אז יש לנו את גרמניה, איטליה והולנד, גם כן מסלולים מאוד יציבים על פני זמן, על אף התנודות, אקסטרפולציה ומה שקרה אחר כך. אפשר על ידי מדיניות לשנות את חייה, את החיים של מדינה, אוקיי? לטובה, ואפשר גם לרעה. אוקיי? אז בואו נסתכל על עוד מדינה שאנחנו מכירים. גם אצלנו, משנות ה-50 עד 1973, מסלול צמיחה מאוד מאוד יציב. אוקיי? נהוג אצלנו לומר שדברים שקורים בחו"ל לא מתאים לנו, אנחנו מקרה מיוחד, כל דבר שונה פה, קשקושים. יש את המיתונים של שנות ה-50, מיתון של לפני מלחמת ששת הימים, קרו פה דברים מאוד מאוד כבדים, רציניים, אבל כמו בכל מדינה אחרת,
חזרנו למסלול. תמיד חוזרים למסלול, אם לא משנים סדר עדיפויות, חוזרים לאותו מסלול. עכשיו, זה מסלול שהוא מאוד תלול, קרי קצב צמיחה מאוד מאוד מהיר. מה שאפיין אותנו בשנים עד 1973, עד אותה שנה הלכנו וסגרנו את הפערים עם המדינות המובילות בעולם המערבי. מי שהיו עשירות מאיתנו, הלכנו והתקרבנו להם בקצב די מדהים בסך הכל. אילו היינו ממשיכים במסלול הזה, זהו, זו האקסטרפולציה של המסלול, אז ב-1990 הייתי שם כאן את המסלול האמריקאי, בעצם הייתם רואים שהיינו מגיעים לרמת חיים אמריקאית בתחילת שנות ה-90. זה לא קרה. מה שקרה, שאצלנו השתנו סדרי עדיפויות, ובעצם מ-1973 זהו מסלול הצמיחה. עכשיו תחשבו מה עברה המדינה הזאת ב-30 שנים האחרונות, ואז תבינו עד כמה מדהים המסלול הזה, ועד כמה זה מפתיע בסך הכל, מי שלא מכיר כלכלה, עד כמה זה מפתיע שתמיד חזרנו לאותו מסלול. עברנו פה מלחמות, אינפלציה שהעולם הערבי לא הכיר בכלל מאז מלחמת העולם השנייה, תלת ספרתית, עלייה בסדר גודל של זמן מאוד מאוד קצר שהקפיצה פה את האוכלוסייה בחמישית, דברים שלא קורים במדינות מתוקנות, ועולם כמנהגו נוהג. כלומר, המסלול כאילו חקוק בסלע, לא מצליחים לפרוץ החוצה מהדבר הזה. עכשיו, את השנים האחרונות, את הירידה אתם יכולים לראות, ככה שיש כאן בעיה על מסלול שהוא בעייתי ממילא, אוקיי? עכשיו, אומרים שאנחנו יוצאים מהמיתון, ככל הנראה זה נכון, אבל מה זה יוצאים מהמיתון? מה שבכלל לא מגיע לשיח הציבורי, זה אוקיי, אז יוצאים. לאן חוזרים? למצב הנורמלי, זה המצב הנורמלי. עד כמה הוא בעייתי, רוצה להראות לכם השוואה של קצבי צמיחה שלנו לעומת המדינות המובילות במערב. אם עד 1973 הלכנו וסגרנו פערים עם המדינות המובילות במערב, מדינות ה-G7 הן שבע המדינות המתועשות המובילות, קצב הצמיחה בתוצר לנפש, כלומר פר קפיטה במדינות האלה, 2% בשנה. אצלנו 1.3%. עכשיו זה אולי נראה לכם זניח, קצת יותר מחצי אחוז, כלום. אבל זה מצטבר, ריבית דריבית, כל שנה, במהלך 30 שנה, זה אומר שרמת החיים של אזרח במדינה שהייתה עשירה מאיתנו ב-73, רמת החיים עלתה ב-85% מאז, אצלנו ב-50%. עכשיו, זה לא שזה לא עלה אצלנו, אבל אם פעם היינו, הלכנו וסגרנו פערים עם המדינות המובילות בעולם, היום אנחנו נסוגים לאחור במונחים יחסיים. אנחנו לא עומדים בקצב, אנחנו לא מצליחים להתחרות כמו שצריך, לא מפתחים טכנולוגיות חדשות, זה לא שאין תחומים ואין בועות שאנחנו מציינים, אבל ברמה של מדינה משהו מאוד מאוד דפוק קורה כאן, וזה הכל עניין של סדר עדיפויות. עכשיו, זה בא לידי ביטוי באבטלה, אוקיי? נהוג בזמן האחרון לשים הרבה דגש על מספר המובטלים, לחבר את הנקודות ולראות מה קורה על פני זמן, לא כך נהוג לעשות. מ-73, מאותה שנת שבר אצלנו, אתם יכולים לראות גידול מתמיד בשיעורי האבטלה במדינת ישראל. יש כאן בועה שקשורה לעלייה בברית המועצות לשעבר, אבל בסך הכל קלטנו את העולים האלה, אוקיי, כל החריקות שהיו, קלטנו אותם, שיעורי האבטלה ירדו, אבל לאן הם ירדו? הם לא ירדו ל-3-4%. מי בכלל זוכר דברים כאלה? אוקיי? הם ירדו למגמה, והמגמה בשלה מאז. יש לנו גידול מתמיד בשיעורי האבטלה מתחילת שנות ה-70. איבדנו לחלוטין שליטה על מה שקורה כאן. עכשיו, מי הם המובטלים? זה קשור לא מעט לתהליך הצמיחה. זה קשור למדיניות שקשורה לתהליך הצמיחה. כי תהליך הצמיחה הוא תהליך של שינויים, של שינויים מבניים במשק. מה זה שינויים מבניים? שמפסיקים להיות משק אגררי, עוברים לטקסטיל קל או לתעשיות קלות, טקסטיל, דברים כאלה, לתעשיות יותר כבדות, לשירותים. זה תהליך של צמיחה. תהליך כזה אומר שמדינה חייבת יותר ויותר אנשים משכילים. היא צריכה יותר משכילים, היא צריכה פחות לא משכילים. ואם תסתכלו על מי מובטל ומי לא, ודווקא לפני כל הבלגן של השנים האחרונות, אוקיי? יש קשר הדוק. בשנה הזאת, מי שלא יכול לראות את המספרים, קרוב ל-9% האבטלה. אבל מי מובטל? איפה הבעיה כאן? ככל שרמת ההשכלה נמוכה יותר, הבעיה הולכת וגדלה. קשר מאוד מאוד ברור כאן.
אצל מי שיש לה השכלה של 16 פלוס שנות לימוד, אין בעיה של אבטלה. זה לא שאין בעיה היום, היום אנחנו במיתון עמוק, מתחילים לצאת ממנו. החבר'ה האלה היום, יש להם אולי בעיה, הם יסתדרו. פה צריכים להבדיל בין מגמות ארוכות טווח ותנודות סביב המגמה. המגמה ארוכת הטווח זה שמי שיש לו השכלה יהיה בסדר, הוא יסתדר. מי שאין לו השכלה או השכלתו נמוכה, ימצא שהמצב בשבילו הולך ונעשה קשה משנה לשנה ומעשור לעשור. וזה בשבילנו כמדינה, לא עושים טובה לאף אחד שמתחילים לטפל בבעיה הזאת. אנחנו בעצם מתחילים להפעיל שוב צילינדרים שאנחנו לא השתמשנו מהם הרבה מאוד שנים מבחינת האוכלוסייה. עכשיו, ככל שיש יותר אנשים מובטלים, אנחנו רואים בעיה של עוני שהולכת וגוברת. לא עוני שנהוג לספר לכם בעיתונות, אחרי שעוזרים לאנשים, שגם כאן יש בעיה מאוד רצינית. מה בכלל קורה מאחורי הקלעים? לפני שבכלל מעבירים שקל אחד לעזור למישהו אחר, על פי הכנסות ברוטו, מה קורה, מה עם ממדי העוני לפני בכלל שמתחילים לעזור למישהו? על פי הכנסות ברוטו אנחנו רואים גידול מתמיד משנות ה-70, אם פעם כרבע מהמשפחות היו מתחת לקו העוני, אילולא היו מקבלות עזרה, היום מעל שליש, כל הזמן גדל. העסק הזה, פשוט איבדנו שליטה לחלוטין באבטלה, בעוני, אי שוויון. אוקיי, יש כמה מדדים לאי שוויון, אנחנו נדבר על זה בקורס. מדד אחד, אחד מהמדדים המקובלים, ודאי שמעתם עליו, הוא מדד הג'יני. ככל שהוא גבוה יותר מקרב לאחד, אי שוויון גדל. גם כאן אני רוצה להראות לכם בהכנסות ברוטו, לפני שעוזרים למישהו, איך נראית התמונה מאחורי הקלעים. לא צריכים פה להיות סטטיסטיקאי דגול להבין שיש כאן מגמה שהולכת וגדלה משנה לשנה, מעשור לעשור. עד לאן הגענו? אלה נתונים אגב של המוסד לביטוח לאומי. בהשוואה למדינות אחרות, כבר בשנות ה-80 מדינת ישראל הייתה אחת המדינות הפחות שוויוניות, שוב זה בהכנסות ברוטו. יש שוויון גדל ברוב המדינות, לא בכל המדינות. מה קרה אצלנו? את זה תחברו לשקף הקודם, יש לנו פה מדינה שחייבת להתעשת ובמהרה. אנחנו כבר אחת המדינות הפחות שוויוניות בעולם, וזה כל הזמן גדל, כל הזמן גדל. אז מה אנחנו עושים בהקשר הזה? עוני, אמרנו, בהכנסות ברוטו גדל, זה ראינו קודם. אז אנחנו מעבירים כסף, וטוב שאנחנו עושים את זה, יש לנו רשת ביטחון חברתית. אפשר להתווכח חזקה מספיק, לא חזקה מספיק, אבל היא עושה משהו, היא עושה לא מעט. היא מצליחה להקטין, ברמה של הכנסות נטו, מצליחה להקטין בצורה ניכרת את ממדי העוני. עכשיו, יש הרבה תנודתיות, אבל בגדול, אם בברוטו זה גדל מרבע לשליש, בנטו העסק עובד, גם מצליח להוריד את העוני וגם משטח את זה, מונע מהעוקץ הזה לבוא לידי ביטוי אצל רוב המשפחות האלה. שומרים את זה בערך על שישית, אפילו זה גדל בשנים האחרונות מאז. אוקיי? אבל מה הבעיה כאן? הבעיה היא שהפער הזה בין השניים הולך וגדל כל הזמן, כל הזמן. עכשיו, אני יכולתי להראות לכם, לא אראה לכם את זה כאן, אותו דבר קורה גם באי השוויון, בברוטו ובנטו. זה משקף בעיה שאנחנו לאט לאט מאבדים עליה את השליטה. קודם כל, בעיה חברתית. מה זה אומר? זה אומר שיותר ויותר משפחות, אחוז הולך וגדל של המשפחות במדינת ישראל, תלויות במערכת רק לשמור את הפן מעל הקו העוני. אז זו בעיה אחת. אף אחד לא רוצה להיות תלוי באף אחד אחר. זה מהווה סימן של תלות הולכת וגוברת באוכלוסייה. והדבר השני, שהוא יותר מדיד, יותר קל לקמת אותו, זה הנטל הכלכלי. כי מה אומר הסיפור הזה? זה אומר שבמקום לטפל בשורש הבעיה, מה שבא לידי ביטוי בהכנסות ברוטו, אנחנו מטפלים לאחר מעשה. מזל שעושים את זה לפחות אז, אבל מה זה לטפל בזה לאחר מעשה? זה אומר שצריכים להעביר יותר ויותר כסף, לא לטפל באיזושהי בעיה של עוני, אלא רק למנוע מזה לגדול בנטו. אנחנו לא מתקנים פה, לא מורידים עוני. אוקיי? הדברים האלה גורמים למצב שאנחנו בסופו של דבר פושטים את הרגל. בעשורים האחרונים משתחרר המון כסף מהכיוון של התקציב הביטחון.
אוקיי? ככל שהורדנו את תקציב הביטחון, יכולנו להעביר את זה לכיוונים החברתיים. אם פעם בכיוונים החברתיים הוצאנו בערך אותו דבר, פעם נדבר לפני 20 שנה, החלק שהלך לביטחון היה זהה כמעט למה שעבר לכיוונים החברתיים, אם זה סעד, חינוך, בריאות וכו', היום פי שלוש הולך לכיוון הזה של בריאות, חינוך וסעד לעומת הביטחון. וזה נגמר. אין עוד כמויות בהיקפים שאנחנו נזדקק להם בשביל לקחת מהביטחון להעביר לצד החברתי. ואם אין משם לקחת, מעל ניקח, נצטרך להגדיל את היקף ההוצאות בכלל. אז בואו תראו מה עם היקף ההוצאות של מדינת ישראל. האם באמת אין לנו כסף לטפל גם ברמת ההוצאות הנוכחית במה שצריכים לטפל? זו ההוגה שלנו. זה מה שאנחנו כחברה מייצרים, זה מה שיצרנו לפחות ב-2001, 470 מיליארד שקל. היקף ההוצאות הציבוריות במדינת ישראל יותר ממחצית ממה שאנחנו מייצרים, 54%. האם זה הרבה? האם זה מעט? בואו נשווה את עצמנו לממוצע המקובל במדינות המערב. בארגון המדינות המתועשות, ה-OECD, הממוצע הוא 37%. עכשיו, הבדל עצום אגב. אז קודם כל, לא רק שאנחנו מוצאים יותר מהממוצע של מדינות ה-OECD, אנחנו בעצם מוצאים יותר מכל אחת ממדינות ה-OECD, אוקיי? כולל הסקנדינביות, כולם. עכשיו, ההפרש הזה, זה 17% תוצר, שווה הרבה מאוד כסף, כ-80 מיליארד שקל. הנטייה הציבורית אצלנו הייתה לומר, טוב, איפה הם גרים, איפה אנחנו גרים, מה בכלל ההשוואות האלה? מי השכנים שלנו? מה הם יורים על השכנים שלהם? מה השכנים שלהם יורים עליהם? בכלל קשקושים, אין מה להשוות, ודאי שנוציא יותר. האם באמת הסיפור כאן כולו ביטחון? בואו נעשה משהו, בואו נוריד את ההוצאה הביטחונית אצלנו, שהיא באמת גדולה, הרבה יותר גדולה מאצלם, ונוריד את ההוצאה הביטחונית אצלם, ובואו נראה רק אזרחים מול אזרחים. אוקיי? אז זה התרגיל שאני רוצה לעשות כאן. אוקיי? אז בהחלט אנחנו מוצאים על ביטחון הרבה יותר מאצלם. אבל מה? ההוצאה שלנו האזרחית, כבר אי אפשר לטעון יותר ביטחון, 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 האזרחית גבוהה יותר ממרבית מדינות ה-OECD, הרבה יותר גבוהה מהממוצע, 11% תוצר יותר מהממוצע של ה-OECD, הוצאה אזרחית, אוקיי? עכשיו, זה אומר שבעצם כל שנה, שנה אחר שנה, אנחנו מוצאים 50 מיליארד שקל יותר ממה שמקובל במערב לטפל בעניינים הציבוריים של המדינה, על אזרחית, אוקיי? כלומר, אין לנו בעיה של כסף. יש פה איזושהי אשליה ציבורית שבגלל שאין לנו כסף לטפל בבעיות, אנחנו נראים כפי שאנחנו נראים. למה? אנחנו מוצאים הרבה הרבה יותר ממה שמקובל במערב, בכיוונים אזרחיים. אז השאלה היא, לאן הולך הכסף הזה? כיוון אחד שהוא הולך, זה בגלל שאנחנו מוצאים כל כך הרבה, על אף הנטל המס המאוד גבוה אצלנו, אנחנו לא מצליחים לחסות את הכל. אוקיי? אז מה נוצר כאן? נוצר כאן גירעון, כמו במשק בית. אני מוציא כסף, יש לי הכנסות, אם יש לי אוברדרפט, אז אוברדרפט הלאומי אומר שאני צריך לקחת הלוואה. הלוואות צריכים להחזיר. לא רק את ההלוואות, גם את הריבית. עכשיו תבינו, אנחנו לוקחים הלוואות בהיקפים כאלה שהריבית על ההלוואות היא בסדר גודל אחר ממה שמקובל במערב. 6% תוצר לעומת 2.5. עכשיו, רק שתבינו מה זה 6% תוצר. זה יותר מכל תקציב החינוך על בתי ספר יסודיים ועל יסודיים במדינת ישראל. זה כסף שפשוט יורד לטמיון. למה? כי אנחנו לא יודעים לחיות באמצעים שלנו. זה יותר מכל התקציב הציבורי לבריאות. לא סל בריאות, אלא בריאות. בתי חולים, רופאים, כל מה שאנחנו מוצאים בכיוונים האלה, יותר נמוך ממה שאנחנו זורקים לים, או זורקים למי שנותן לנו הלוואות, כל שנה בתור תשלומי ריבית. Okay? אבל גם אחרי שמורידים את הריבית, יש כאן פער בין מה שנשאר לנו בשביל בכל זאת לטפל בבעיות ומה שנשאר למדינות האחרות. אחד הדברים שחשוב לי מאוד להדגיש כאן זה סדר עדיפויות.
זה כל הסיפור. יש לנו כסף, יש לנו גם ידע איך לפתור את הבעיות. השאלה היא מה אנחנו עושים עם הכסף הזה. לאן הוא הולך, לאן אנחנו מפנים אותו, ולמה המדינה שלנו נראית כפי שהיא נראית. אגב, אם אתם חושבים שפעם בימי הבולשביקים, אוקיי, שלפני מלחמת ששת הימים למשל, היו מוצאים כמויות, למה היינו חצי קומוניסטים הרי, אז בואו נסתכל על הסכום הזה, על האחוז הזה מהתוצר, כלומר, נוציא את הביטחון, נוציא את תשלומי הריבית, נסתכל על רק מה שנשאר, הכסף שהוא עקרונית או חופשי. אוקיי, אז ב-2002 זה נראה די דומה. איך זה נראה פעם? בתחילת שנות ה-60, אוקיי? חצי. אז בנינו מדינה, אוקיי? עם חצי, מבחינת אחוזי תוצר ממה שאנחנו מוצאים היום. בנינו כבישים, בנינו ערים, בנינו מדינה, קלטנו עלייה בהיקף הרבה יותר גדול ממה שאנחנו קולטים היום. כל זה עם חצי ממה שאנחנו מוצאים היום במונחי תוצר. אחרי מלחמת הששת הימים זה עלה בצורה משמעותית, כמעט ב-50% יותר ממה שהיה קודם. מיום הכיפורים זה נראה כך, אני רוצה שוב להזכיר לכם, זה בלי צבא, בלי ריבית, רק אזרחי נטו, אוקיי? ככה שלא רק שאנחנו מוצאים הרבה לעומת מדינות אחרות, אנחנו מוצאים המון לעומת עצמנו בתקופות אחרות. משהו פה הלך לאיבוד בתקופה הזאת. אז תסכם, בעיניי הכתובת על הקיר, זו אחת הסיבות שאני היום מלמד בחוג למדיניות ציבורית ועזבתי את הכלכלה. נורא חשוב לי אישית, זה פשוט דיווק אישי שנכנס בי, להעביר את המסר הזה לאנשים שמקבלים החלטות שהם לא כלכלנים. הרעיון כאן הוא לא לשכנע את הכלכלנים כמו שצריכים לשכנע פה אחרים. קודם כל, האוכלוסייה הנזקקת שאינה מקבלת את הכלים להתמודדות במשק עבודה שהוא פתוח ותחרותי, היא גדלה בקצב מהר יותר מהאוכלוסייה שמממנת אותה בסיכומו של דבר. אז צריך להיות לכם ברור לאן כזה דבר מוביל. דבר נוסף, במשק מודרני, שהוא גם פתוח וגם מאפשר תנועה חופשית של הון ושל עובדים מישראל לחוץ לארץ, מי שמגביר את הנטל האוכלוסייה שמשלמת את המסים, שמשרתת בצבא, הוא חייב להבין שקיימת נקודה שבירה. חוקים שקשה היום להעביר באופן דמוקרטי לשינוי התוואים, פשוט יהיה בלתי אפשרי להעביר אותם בעוד דור או שניים. שלא יהיו פה אי-הבנות בהקשר הזה. אוקיי, תראו כמה קשה היום להוריד בכנסת הטובות לאנשים. כמעט בלתי אפשרי. עכשיו, מה קורה בעוד דור או שניים? דוגמה אחת למשל. 80%, סדר גודל של 80% מהגברים החרדים לא עובדים, לא מחפשים עבודה, הם לא מובטלים, לא מחפשים אפילו עבודה. 78% מהנשים הערביות בכלל לא מחפשות עבודה, הם לא בכוח העבודה בכלל. אם אנחנו יכולים לממן אורח חיים כזה שפשוט לא מוכר במדינות אחרות, אני אפילו לא נכנס לעניין הזה, רוצים לממן, לא רוצים, זה לא קשור, אנחנו היום מסוגלים. מה הבעיה? שהחברה האלה ואחרים, לא רק הם, אוקיי? יש קבוצות נרחבות, הרי מי שבדרך כלל ההשכלה שלו נמוכה יותר, שמתקשה למצוא עבודה, גם המשפחות גדולות יותר. אם אנחנו לא נשתלט, לא ניתן כלים לאנשים האלה, זה לא כולם בטלנים ועצלנים, לא ניתן להם כלים, לא ניתן להם תנאים, לא נוכל לעשות את זה בן לילה, כאשר לא נוכל עוד לשלם להם. ואז יום אחד נצטרך לסגור את הברז, כי לא נוכל לשלם, הוא יהיה פה מרד מיסוי, ואז מה? בעיניי הכל תלוי בנו. כל מה שראיתם פה, man-made, תוצרת אדם, אם יכולנו לעשות את זה ככה, אפשר גם אחרת. ועל זה נדבר במהלך הלימודים שלכם כאן.